כשיהיה גדול אני אהיה מדען ואני אגיד את העולם על גלשן תהיה לי חווה עם מיליון כלבים ואני אהיה גאונית מחשבים אנחנו קוראים מעריב לילדים אני אציל חיות נדירות ואני רוצה לבין פרסומות אני עוד אהיה אלופת כדורסל ואני רק רוצה להיות המשכל אנחנו קוראים מעריב לילדים אנחנו קוראים מעריב לילדים בידיים סבתא בשלה דייסה, 100 שירי משחק ראשונים עם כל השירים שעליהם גדלנו ואותם אהבנו. בואו כולכם לחגוג יחד איתי עינת ארליך, אלינור אהרון, ליה קניג, אלברט כהן, משה בן בסט ואילן לייבוביץ' בסדרת קלטות הוידאו החדשות סבתא בשלה דייסה. עכשיו בחנויות. בקיץ הבא. לא צריך לחכות לקיץ הבא. זרעים של מסטיק, המחזמר האהוב והידוע, בביצועה של דפנה דקל, עכשיו בקלטת וידאו מרהיבה. תפגשו פה הרבה הפתעות, הרפתקאות, חיות, ילדים, ואת דפנה דקל. למה לחכות למחר? זרעים של מסטיק, עכשיו בחנויות. מה זה? המתנה הכי הכי קונים אותה לי, לאחותי ולאחי מי שטוב לו ושמח כף ממך קלטת וידאו חדשה ובה שירי משחק של היוצרת דתיה בן דור וזה לא שיר אחד, זה חגיגה של שירים עם דפנה הרמוני, רמי ברוך, סער בן יוסף, אלינור אהרון, דדי זוהר, כיפה אדומה, שיבת הגמדים, שלגיה אבל אני אז מי שטוב לו ושמח, שיקנה. מעריב לנוער, זה זה. ועכשיו עושים מינוי ומקבלים מערכת מולטי סטריאו וכרטיס זהב במתנה. זה זה. איפה הוויטמין C שלי? איפה הוויטמין C שלי? איפה הקיבי שלי? זה אבא בטלוויזיה עם הקיבי שלנו? אבא, אמא, בבא! עכשיו כבר לא צריך לשאול ג'ינג'ה גורת עריות אבל גור עריות מהר צומח להיות למלך החיות שתהיה גדול כמו אבא ג'ינג'ה מבקרת חברים קופים רוקדים היפואים שרים אביב מחכה לג'ינג'ה ג'ינג'ה גורת עריות ועכשיו ג'ינג'ה אצלכם בבית